כמדי שבוע, כפי שסיפרנו בתחילת התוכנית, אנחנו מארחים אישיות, איש, אישה, בנושא של מחלה מסוימת, בנושא של בעיות רפואיות מסוימות, כדי ללמוד עליהן יותר, כדי ללמוד איך אפשר לא להיכנס למקומות שניתן להימנע מכניסה אליהן. איתי היום באולפן עורכת הדין שרון גלסנר, יושבת ראש עמותת האיקס השביר בישראל. צהריים טובים לך. צהריים טובים לך. איקס שביר, אני מניח שיש הרבה אנשים שאומרים איקס שביר, מה זה? עוד באנגלית, מחלה. בואי תספרי לנו קצת מה זו המחלה הזו. אז איקס שביר זו תסמונת שהיא בעצם הגורם מספר 1 היום ללקות שכלית ולאוטיזם. זה יכול להיות או לקות שכלית לבד, או אוטיזם, או גם וגם. היום 1 מתוך 125 נשים לוקה נשאית של התסמונת, ואחת מתוך 2,500 ילדים הם חולים בתסמונת. זאת אומרת, אחת מ-125 נשים הן נשאיות. אני מניח שלא אחת מתוך 125 נשים בישראל יודעות על זה. אני מניח שיש הרבה עוד בארון. כיצד אני יודע או יודעת שאני נשא של התסמונת הזו? הדרך לדעת היא אך ורק על ידי בדיקת דם אחת פשוטה, שהיום דרך אגב משנת 2013 נמצאת בסל הבריאות, זאת אומרת אפשר לעשות אותה יחד עם עוד בדיקות גנטיות אחרות, והתוצאה יכולה להביא לתשובה האם אתה נשא או חלילה לוקה בתסמונת, ולדעת מה לעשות עם זה. אוקיי. הרבה פעמים אנשים אומרים, בשביל מה לדעת? אם כבר יש לי את זה, יש לי את זה, ואם אין לי את זה, אין לי את זה. האם נשאית למשל מרגישה משהו שונה, או שהיא כאחד האדם כל עוד היא נשאית ולא חולה או חולה? טוב, על פי המחקרים היום, 40% מהנשים שהן נשאיות סובלות מדיסקלקוליה, מכשל שחלתי מוקדם, שזה מה שנקרא בשפת העם, המחזור נפסק בגיל, על פי המחקרים 36, יש כאלו שיותר, יש כאלו שפחות, אבל בגדול 36, נטייה לחרדות, דיכאונות. אז בוודאי שצריך לדעת, כי אם אני אדע מה לעשות עם זה. אוקיי. בואי נאמר, את הגעת לעמותה הזאת, מותר לגלות, מאחר שפעם אחת את נשאית, ופעם שנייה, אחד הילדים שלך, בן שלך חולה במחלה, בתסמונת המלאה של האיקס השביר. לו את היית יודעת שאת נשאית של איקס שביר, מה היה משתנה בתסריט חייך? כיצד בן אדם שיודע שהוא נשא יכול בעצם לשנות את מהלך חייו? קודם כל, זו השאלה הכי קשה לשאול הורים שיש להם תסמונת שהעבירו את זה לילד שלהם, כי חלילה, חס וחלילה, בחיים לא הייתי מוותרת על הילד שלי, הוא המתנה הכי גדולה שקיבלתי. יחד עם זאת, העובדה שאני רוצה לתכנן משפחה ואני רוצה שתהיה לי אפשרות בחירה, בעצם יכולה להעמיד אותי במצב שאני אוכל לבדוק את האפשרויות. זאת אומרת, ברגע שאני יודעת שאני נשאית של התסמונת, אז אני אלך לרופא שמומחה לגנטיקה ורופא שמומחה לפוריות בהתפתחות הילד לדוגמה, לרופא שמומחה בפוריות, אני אגש אליהם ואני אעבור בעצם ייעוץ גנטי ואני אעבור בחינת אפשרות של לעבור טיפולי פריון, ואז אני אוכל להביא את הילד הבא שהוא יהיה בריא בצורה של הפריה. כלומר, גם נשאיות של תסמונת האיקס השביר יכולות להביא לעולם ילדים בלי הגבלה, ילדים בריאים, וניתן אולי אפילו עוד לפני הכניסה להיריון, לוודא שנכנסים להיריון של עובר בריא, וגם במהלך ההיריון ניתן לבדוק ולגלות האם אותו עובר עשוי להיות חולה, ואז לקבל את ההחלטה לגבי המשך ההיריון. נכון. לגבי האפשרות השנייה שאמרת, שכשאתה כבר בתוך תהליך ההיריון לקבל את ההחלטה, אני חושבת שזו החלטה לא פשוטה, אבל לא חייבים להגיע לתוך ההיריון. אפשר לפני כן לעשות בדיקת דם, ואז לבדוק מה קורה. ובמידה ואני נשאית ואני רוצה להמשיך הלאה את התכנון, אני אעשה הפריה חוץ גופית, ואז אני אכניס רק את העוברים הבריאים. ואוכל להמשיך להיריון תקין ולהמשיך לפתח את המשפחה שלי. כלומר, מה שאת מספרת לנו שהיום בישראל יש אלפי חולים במחלה, מחלה שמתבטאת בתסמינים בתסמונת, תסמונת קשה שלעיתים מתבטאת באוטיזם, לעיתים בלקות שכלית, ובעולם אוטופי אנחנו יכולים להגיע למצב
אפס אנשים יהיו חולים בתסמונת הזו, מאחר שניתן א', לגלות את הנשאים מבעוד מועד, וב', ניתן במקרה הזה לתכנן את המשפחה כך שלא להביא לעולם ילדים שלוקים בתסמונת. נכון מאוד. אוקיי, אז א', זה חשוב מאוד, וב', על מנת שזה באמת יקרה, על מנת שאנחנו נצליח לחסוך עוד קצת צער וחולי, מה בעצם את רוצה ומצפה מאנשים שיעשו? קודם כל, להיות מודעים. יש כאלו שיכולים לעצום את העיניים ואת האוזניים ולהגיד לי זה לא יקרה, אותי זה לא מעניין, הכל מאת הבורא ואני לא מתערב. אבל יש אנשים שיכולים להבין שידע זה כוח, ובעזרת הידע הזה אתם יכולים לפתוח אפשרות של בחירה של מה אני רוצה לעשות. בשביל זה קודם כל למישהו נסע או כמובן לוקה בתסמונת, אני מבקשת שתצטרפו אלינו לעמותה. העמותה הזאת היא כוח, והכוח הזה משמעותי בשביל שנוכל להעלות מודעות ציבורית, גם כלפי האוכלוסייה של הרופאים, גם כלפי האוכלוסייה של אנשי הטיפול, פסיכולוגים, כל מי ששם ידו ומטפל בילדים שלנו ובהורים שלנו, שגם הם נשאים והעבירו את זה אלינו. אז ברגע שתצטרפו אלינו, אנחנו נוכל לתת לכם המון ידע, אנחנו נוכל לחבר אתכם, אנחנו נוכל להרים קול. ואז ברגע שאני אגיד איקס שביר, אז אנשים לא יסתכלו ויגידו, מה זה איקס שביר? אז הדרך היא לפנות אולי דרך הפייסבוק הפייסבוק שלנו מאוד מפותח, להיכנס לעמותת איקס שביר. יש לנו גם אתר חדש שעולה בימים הקרובים, וכן, יש מספרי טלפון שם, ולפנות אלינו, אנחנו פתוחים וקשובים לקבל כל אחד ואחת. אם למצות את זה, מה שאת אומרת בעצם, פעם אחת, לכו תיבדקו, זאת בדיקת דם פשוטה, יש לא מעט אנשים באוכלוסייה שיגלו לצערם שהם נשאים, אבל אז זה יהיה מספיק מוקדם בשביל לתכנן משפחה, כך שלא יהיה חולי באותה משפחה של תסמונת ה-X השביר. דבר נוסף, את אומרת, אם אישה היא נשאית, היא עשויה לסיים את המחזור החודשי שלה בגיל מוקדם מהרגיל, ולכן מה האופציה שלה? אם היא יכולה להקפיא ביציות, זאת אפשרות? אז תודה שאתה מעלה את הסוגיה הזאת, כי היא סוגיה מאוד חשובה. על פי החוק היום יש מספר מחלקות, הייתי קוראת לזה, שזכאיות לקבל את אותו שימור עוברים, לדוגמה חולות אונקולוגיות וגם נשאיות של תסמונת ה-X השביר. רק מה? בסל הבריאות, אם תסתכל, אין את נשאיות ה-X השביר. יש רק לדוגמה חולות אונקולוגיות, שכבודם במקומה מונח, אבל מה איתנו? זה אומר שאם אני בת 25, ואני יודעת שאני נשאית X השביר, אבל עוד לא התחתנתי, והעתיד המשפחתי שלי עוד לוטה בערפל, וזה לגיטימי וזה בסדר גמור, אני צריכה אופציה לשמר את הביציות שקיימות, על מנת שאני אוכל להביא כן ילדים לעולם, וכן שיהיה לי תא משפחתי כמו כולם. הבעיה היא שאם המדינה היום לא מאפשרת לנו את המימון של זה, כל סשן, כל מחזור של טיפול כזה עולה 20,000 שקל. עכשיו, לבחורה בת 25 יש 20,000 שקל? לא תמיד. עורכת דין שרון גלסנר, אני מבקש להודות לך על זה שעוררת את המודעות. אני מקווה שהקשיבו לנו מספיק אנשים, גם שקובעים מדיניות וגם אנשים פרטיים שאולי יפעלו בדרך קצת שונה, ועוד מחלה שניתן יהיה למנוע אותה. תודה לך ושבת שלום. תודה רבה, שבת שלום.